כשאנחנו הגענו לאושוויץ, אותי ואחותי אתל לקחו לצד השני והובילו אותנו לאיזשהו אולם, וקיבלנו סבלות אפורות גדולות, לא תחתונים, לא חזייה, לא שום דבר. אמרו שאת הכל עשיר, אבל מסריק אנחנו יכולים לקחת. היינו מגולקות, והחזקנו מסריק ביד. פגשתי בחורה מקושיצה, שהייתה כבר שם שנתיים, אומרת, אבל טוב, אבל מתי נראה את ההורים שלי? נימור הייתה רחבה של מעל לעשרה בטר. אז היא אומרת, אל תחכי לחורים, ההורים שלך כבר שם. החיים באושוויץ היו מאוד קשים, אבל זאת שהייתה כבר שם שנתיים, תמיד דאגה לנו. אז היא הייתה תמיד מביאה תרופות וקוביות סוכר, אבל אני קיבלת לעצמי חוץ מהתרופות, לא לקחתי שום דבר, כי שמרתי לאתל, היא הייתה 10 שנים גדולה ממני. למעשה היא הייתה כמו אמא שלנו בבית. באושוויץ רצו אותי גם להעביר, יש שם שרייברים באחד הצריפים. אני לא הלכתי, כי אז לא היינו יכולים לגור באותו צריף. היינו שתינו ביחד, ביחד ככה. לא עזבנו אחד את השנייה, גם כשהוציאו אותנו לצעדה. מי שנפל קיבל גם את הכדור, הוא לא היה צריך אפילו לקום. אתל הייתה מאוד חלשה, ואני הייתי תמיד עם שתי צמיחות, עם הכל, כל הזה הייתי רק לא לאבד אותה. אני שמרתי עליה. בגן שמואל הייתה חגיגה גדולה, כי אחותי רחל קיבלה פתאום 3 אחיות. כולנו היינו פה 6 ילדים, כמו שהיינו בבית. בינתיים עכשיו נשארנו רק 3 אחיות. אחותי הגדולה בת 103, אני 96, ואחותי הצעירה 93 בתל אביב. יש לי 3 ילדים, 10 נכדים, ו-14 נינים. אני עשירה, אני ניצחתי את היטלר.